נס כפול התרחש בימים האלה. עצם הדבר, מציאת פך שמן טהור, וגם שיהיה חתום וחתומו של הכהן הגדול, יש בזה עניין מיוחד. לא רק שזה היה שמן טהור, אלא חתום וחתומו של הכהן הגדול, וזה צודק המהר"ל, שיש כאן עניין מיוחד שחז"ל מדגישים את הנושא הזה שזה היה חתום וחתומו של הכהן הגדול. מה צריך להדגיש את זה? כן. אומר המהר"ל בספר נר מצווה, כי הכהן הגדול יש לו קדושה נוספת על קדושת הכהונה, וכי כהן גדול נכנס לפני לפנים הקדושים, וזו קדושה על קדושה, יש קדושת בית המקדש ויש קודש הקודשים, ויש על כולה גם קודש הקודשים. ומצד זה אין ליוונים כוח על האחד, בשביל מעלה הזאת שקודש הקודשים לא היו יכולים לשלוט באותו פח קטן שהיה בהסדר של הכהן הגדול, שהוא כנגד תאומת השמן עשה נס שמצאו פח שמן טהור. כן, קירת, זאת אומרת ככה, אנחנו התחלנו כבר, הסברנו שכשהקדושה אצל עם ישראל היא חיצונית, לא אמיתית, לא מופנמת כמו שצריך, אז היווניות יכולה להשתלט, הלב הזה ומנצח. רק כשהקדושה היא אמיתית, פנימית, וזה הסמל של הכהן הגדול שנכנס לפני ולפנים, שם ניצחו עם ישראל. עקירת המצוות, כנר מצווה, יש, התורה היא אור, והמצוות הן שעליהן. להשקיע גם תורתך זה האור, יהיה ככה. נר מצווה, ולכן יוון מכונה בשם חושך. גם עולם הזה מכונה בשם חושך, תשת חושך ולילה. פירשו חז"ל, העולם הזה שדומה לילה. מדוע קוראים לזה לילה? בגלל שמגיעים שתי טעויות. א', החושך גורם שתי טעויות, שלא רואים את המכשול, שנית, שמטה את אל האדם. כך יוון בחוכמות החיצוניות רצו לעקור את התורה מיראי דרכו של אדם בחשכת העולם הזה. אז היה לנו כאן שני ניסים, הנס שמוצאים את הבסיס, את היסוד, שמן זין זך, שחתום בחתומו של הכהן הגדול, והנס השני, שזה מאיר, הוא מאיר את החושך. אומר המהר"ל, עוד קטן דברים מהמהר"ל, ולכן העירו בו 8 ימים, כי קודש הקודשים הוא אחר שבעה, שבעה זה העולם הזה, והקדושה העליונה היא מעל הקדושה הטבעית, וזה השמיני. וכן המילה ביום השמיני, מפני שכל דבר שהוא קדוש הוא נבדל מן הטבע שהיא גשמית חומרית, לכן קודש הקודשים שהוא נבדל לגמרי וגם כן אחר הטבע. דבר זה עמזו חרמים במדרש. בזאת יבוא אהרון אל הקודש. בזאת. מה זה בזאת? בזכות המילה שנאמר עליה, זאת בריתי אשר תשמרו. נכנס אהרון אל הקודש. ביאור זה, כי לא היה ראוי שבן אדם חומרי ייכנס למקום שהוא קודש הקודשים, שהוא נבדל מן הגשמי החומרי. אם לא, שיש באדם גם כן את התכונה הזאת. שאיפה התכונה הזאת באה לידי ביטוי? במילה. שהוא על הטבע גם כן. בזכות זה נכנס לקודש הקודשים שהוא קודש נבדל מן הטבע. ולכן, בקודש היה אהרון והתורה שהיא שכלית בלתי גשמית. והתורה גם כן ניתנה גם כן אחרי השבע, סופרים 7 פעמים לספירת העומר, שהרי כתיב 7 שבועות תספור לך. ואחרי השבעה שבועות, דווקא אחרי השבעה שבועות, ביום ה-50 ניתנה התורה. וכן מזמור אשרי תמימי דרך. תהילים קי"ט, הנוסד על תורה הולך בזמן האפייה, 8 פסוקים, לפי כל אות באלף בית יש 8 פסוקים, כי זה בא להדגיש לנו את מספר 8 שזה מעל הטבע. ובהיכל עצמו היה מנורה בה 7 נרות, זה קשור להיכל, המנורה היא בהיכל, שיש בה 7 נרות, כי זה הקדושה הטבעית, אבל קודש הקודשים היה התורה והארון, שהוא אהוב בעצמו, ארון מלשון אור הוא קורא לזה אהוב. אחד נקרא אהרון מלשון אור, שהתורה היום כנגד יוון שבא להחשיך את התורה כאמור בכל שזה יוון. לכן עשה נס ודלק 8 ימים. 8 ימים זה כדי להדגיש לנו את מעל הטבע. לפי זה נוכל להסביר גם כן למה קוראים ליום השמיני של חנוכה, זאת חנוכה, כאילו זה עיקר חנוכה, כי מגיע ליום ה-8, וזה העיקר של החנוכה, שזה היה מעל הטבע. עכשיו, מכיוון שההתמודדות הייתה בין תאומת יוון לבין טהרת התורה שסימלה השמן נעשה נס, שנמצא שמן טהור, צריך גם שיש טהור. על פי זה מיושבת קושיית בני ישועה. ישועה מקשה קושייה גדולה.
למה אוצר בכלל נס? הרי יש לנו כלל שטומאה דחויה או אפילו הותרה בציבור, אז לא צריך נס. אבל התשובה היא פשוטה. היות ורצו לטמא את התורה, לטמא את התורה, לא לשפוך את השמן, לטמא אותה. את השמן המסמל אותה, לכן עשה נס מיוחד שימצא שמן טהור כדי למדנו שתמיד יישאר בעם ישראל פח ולו פח קטן של שמן זית טהור אשר ישוב לעיר מחדש באור קדוש טהור. כמו כן, סמלי המנורה, המנורה צריכה להיות מקשה כולה ללמד שאין לחלק את התורה, וכן השמן שבו מדליקים צריך להיות שמן זית קטית המורזם ביותר. אבל היינו מלמדים שהתורה צריכה להיות זכה בתורה ושלמה, כמו שכתוב זכה נעשית לה סם חיים. והסבא מקלם מתרגם את המילה זכה לא שהוא מלשון זכות אלא בשום זכות טהור, עם התורה תורה. קביעת הנס לדורות. פה שכבד חנוכה לא רק לזיכרון שהיה פעם, אלא שזה מאיר גם לדורות הבאים. לשנה אחרת קברו ועשרו ימים טובים בעלי עבודה. בגמרא הודגש בעיקר נס השמן. כאשר נכנסו יוונים להיכל, תימו את כל השמנים שבהיכל, כשגברה מלכות בית חשמונאי, ניצחו, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן, שהם מלכה וחתום וחתום משהו בית גדול, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד לסב בנס, ודיבלנו השמונאי, וזה לשון הגמרא בשבת, אף א', עמוד ב'. זאת אומרת, מדגישים, תימו כל השמנים, מצאו פח שמן אחד של שמן, והדליקו בשמונה ימים, עיקר חז"ל מדגישים את הנס של מציאת הפח, וגם את זה, אבל בתפילה אנחנו מסבירים משהו אחר. הנוסח של הניסים בתפילה מסבירים רק את התשועות והמלחמות, הם מסבירים כלל של נס השמן. אומנם כתוב הדליקו נרות בחצות קודשך, אבל זה לא המנורה, כי המנורה היא לא בחצר, זה רק רמז קל. כי לא מדליקים בחצות המקדש, גם לשון רבים, לשון הרבים, משהו שאותה יותר הדלקת נרות שמחה, כמו שכתוב בשמחה לתת השבע, שהיו מירים. בעזרה של כל חצות ירושלים היו מוארות באור של שמחת בית השואבה. פה משמע הלשון חצרות במקדש, הדליק אולי כנראה גם בעזרת ישראל וגם בעזרת כהנים, אולי חצרות קודשך. אז אומר המהר"ל עוד דבר נוסף כאן. עוד יש לומר שעיקר מה שקבעו ימי חנוכה בשביל שהיום מנצחים את היוונים, כי הניצחון נגד היוונים זה לא רק ניצחון פיזי זמני, אלא זה מלחמת תרבות שמתנהלת כל ההיסטוריה בין תרבות יוון, הלניזם, לבין תרבות התורה, תרבות עם ישראל. אבל כיוון שזאת הייתה מלחמה פיזית, אפשר לפרש אותה כאילו לטעות ולומר שבגלל שהכירו את התנאי השטח החשמונאים, הם היו גם יותר עם בעלי תעוזה, וכיוון שהם נלחמו על עקרונות, והם היו רק ספירי חרב. אבל אז לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הנס של השמן כדי להסביר לנו שזו מלחמה עמוקה מאוד. אומר המהר"ל, רק שלא היה נראה כניצחון הזה על ידי נס שעשה השם יתברך, ולא היה זה מכוחם וגבורתם. כמו שרחמנא ליצלן השיר האפיקורסית על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים, רחמנא ליצלן נפל לבומיים. וכל זה לא היה מכוחם וגבורתם, לפיכך נעשה נס על ידי נרות המנורה, שידעו שהכל היה בשם יתברך. ודווקא נס זה נעשה, למה הנס הזה היה בשמן? כי דווקא נס זה נעשה, כי עיקר רשות היוונים שטימאו את ההיכל. זו המלחמה של אור השמש. אור השמן של המנורה בא להאיר בשם התורה את החושך בעולם, כי מנורות המקדש נועדה להאיר את החוץ, פתחו את החלונות החוצה, לא לכיוון הפנים אלא בלי אור מכמה שיהיה אור חיצוני, אלא להפך, שהאור המנורה אל החלונות של המקדש היו שקופים אטומים להראות שהאור המקדש מאיר את העולם. כן, על ידי נס גלוי אפשר להבין את הנס הנסתר. זה יסוד בדברי הרמב"ן. הרמב"ן אומר ככה, בסוף פרשת בו: מן הניסים הגדולים המפורסמים
אדם מודה בניסים ההיסטוריים שהם יסוד התורה כולה, שאין לאדם חלק בתורת משה רבינו, עד שנאמין בכל דברינו מקרינו שכולם ניסים, אין להם צבע מנהגו של עולם, בין ברבים בין ביחיד, אלא אם יעשה המצוות, יצריכנו שכרו, אם יבוא עליהם, יחיתנו שהכל בגזרת עליון. הסבא מכלא משתמש ברעיון הזה גם להסביר על הקושייה של בית יוסף, למה 8 ימים, הרי ליום אחד היה די שמן. אומר הסבא מכלא, שלאחר שראו את הנס הגלוי של 7 ימים נוספים לדלק השמן הזה, הבינו שגם השמן הראשון שדלק ביום ראשון הפונס, כן שמר פנינה בנוסה לביתו אשר בטעות סבא בנר חומץ במקום שמן בנר השבת, והיא חששה שעכשיו יכבה ולא יהיה אור לכבוד השבת, אמר לה, מי שאמר השמן וידלק, אמר לה חומץ וידלק, למה דולק השמן? כי זה ככה סדר הקדוש ברוך הוא, פה הקדוש ברוך הוא יתערב ויעשה שרק יום החומץ וידלק, וכך קרה. ודווקא נס זה נעשה כי עיקר רשות היוונים שטימו את ההיכל, אנחנו לכן אומרים בנוסח הנרות הללו שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשובות הנחמות, זאת אומרת, זו תוספת לדברי המערב, שיש ראיה מנוסח שאנחנו אומרים על הנרות הללו. אנחנו אומרים, מדליקים את הנרות, הנרות הללו שאנו מדליקים על הניסים הנפלאות התשובות על המלחמות, מסבירים את זה, זאת אומרת, מכוח הנרות אנו מבינים את ניסי המלחמה. עכשיו, אפשר לומר משהו מהחנוכה, אני רציתי לומר פעם, שיש לא סתם חנוכה, יש חנוכה. בתפילה מזכירים את המלחמה, לומר לנו שאנחנו יודעים שהמלחמה כולה היה נס, ולא צריך את נס השם ללמד אותנו שזה היה נס. ולהפך, ברחוב, מה אנחנו מראים? אם נזכיר את המלחמה, יסבירו את זה חלילה כל מיני דברים טבעיים, אז אנחנו שמים רק את הנס הגלוי. אני אגיד ככה, את נס השמן, שהוא נס גלוי, כשאין לכחישו, מפרסמים בפתחי הבתים. ואילו, את נס המלחמה אין מפרסמים. למה? משום שאין אדם מוכן להשתכנע בנקל. ואחרי מלחמת ששת הימים, כשדיברו כל הזמן על הניסים, אז היה מכתב למערכת בעיתון חילוני, עיתון דבר, אז היה עיתון כזה, ושם כתבה אישה, מתי יפסקו כל הניסים ונוכל ללכת לים? זאת אומרת, וגם אצל, אנחנו רואים את זה אצל אחד מלך יהודה, כאשר ישעיהו הנביא רצה לעשות לו נס, להראות את השגחתו יתברך, סירב אחז, כתוב כך, ויוסף השם דבר אין לך זה מושעה לך עוד מים השם אלוקיך, עמק שאלה, רגבה למעלה, ואין לך זה לא ישן ולא נעשה את השם. למה? אומר רש"י, אין רצוני שיתקדש מו על ידי, הכופר לא רוצה להכיר בנס, הוא רוצה להמשיך בדרכו שלו. אז זה מה שקרה, ברחוב אנחנו רוצים להראות רק את השמן, כי שם אי אפשר להכחיש, זה דוחף את האדם להכיר את האמת. אבל נס המלחמה אפשר לפרש חלילה שעשה את זה החשמונאי, לכן לא עשו פרסום בחוץ למלחמה אלא לשמן. לעומת זאת, את נס המלחמה שזה עיקר היה, לכן אנחנו מזכירים אותו בתפילה, לא תוספת נס השמן, דבר זה בלמדנו שניצחון המלחמה היה גם נס, ואין הרת המתפלל תלויה בראיית ניסים גלויים, כשהרי תפילה מלמדת כי אין שום דבר נעשה בעולם ושגדו עולם לא, אלא למה אנחנו מתפללים? כי הכל תלוי בו יתברך. אז פה אני רוצה לומר כמה רעיונות בקשר לחלוקה הזאת, זאת אומרת, אני רוצה לקח לומר חלוקה. בחוץ צריך להראות את הנס שאי אפשר להתחמק ממנו. בפנים צריך להדגיש שהכל הנס, אז לא צריך דווקא נס מיוחד, כמו שאומר המהר"ל, שנס השמן היה נס מיוחד כדי להדגיש לנו שזה נס. אני רוצה להשתמש בסיפור שכתוב בגמרא במסכת ברכות. כתוב בברכות ככה, מעשה במקום אחד שהיה ערד, ערד, ערוד, מין שרץ, כליים, מצב ונחש. היה מזיק מאוד את הבריות. באו והודיעו להם חנינא בן דוסא, אמר להם, הראו לי את חורו. הראו את חורו, במקום להתרחק, הלך לתוך החור של אותו יצור מזיק הנחש הזה. נתן הקיבוע על פי החור, יצא בנשכו. יצא הנחש הזה והקיש אותו. ומה קרה? ומת אותו ערוד. נטלו על כתפו והביאו לבית המדרש.
הוא לקח אותו על כתפו והביא לבית המדרש, לא הלך לכיכר ציון, הלך לבית המדרש. למה? אמר להם, ראו בניי, אין ערוד ממית אלא חטא ממית. באותו שעה אמרו, אוי לו לאדם שפגע בערוד, אוי לו לרדרות שפגע בו הפחדים הבן דוסה. למה הוא הלך לכיכר ציון ולמה הוא הלך לבית המדרש? שני דברים נלמד מכאן. דבר ראשון, אנחנו נלמד מכאן שגם בבית המדרש יש צורך תמיד לחזק את הרגשת הנס. צריך לחזק את הרגשת הנס. את האמונה, חיזוק באמונה צריך תמיד. אמר לי תלמיד של הרב שלום מרוש שהספר גן האמונה בא לי גם לתלמיד חכמים גדולים והם התפעלו מאוד. זאת אומרת שאפילו בבית המדרש יש צורך תמיד לחזק את האמונה הפשוטה. וזה היה עושה רב חס כולה משנה בישיבת פונוביץ', שהיה מדבר דברים פשוטים מאוד, זה היה דברים גדולים מאוד, עד כדי כך שבאמת אחרי שגמרנו ללמוד בישיבה לקראת החתונה, אמר מישהו, התלמידים, שהוא למד בפונוביץ' שלושה דברים שהם ארבע. סתכלו עליו, מה זאת אומרת? שלושה דברים שהם ארבע, הוא למד שם ארבע שנים. אמר להם כן, שהדברים החזקים האלה, למדתי שיש בורא עולם, למדתי שאני אמות פעם, למדתי שיש עולם הבא, והדבר הרבה שחשבתי שאני יודע את זה קודם. בישיבה למדתי, קצת קיבלתי מזה. זאת אומרת שתמיד צריך לחזק את הנושא של אמונה, בא חבקוק במידה מלאכות, גם בית המדרש. דבר שני, לרחוב זה לא עוזר. למה זה לא עוזר לרחוב? בגלל רש"י. רש"י אומר כך, מצאתי בהלכות גדולות, אמרי במערבה, היה ייצור מוזר ביותר, כשהערוד נושך את האדם, אז תלוי, מי שרץ ראשון והגיע למים, הוא מגיע וניצור, והשני מת. אם הערוד קודם למים, מת האדם. ואם האדם מקודם למים מת ערוד. ומה היה כאן הנס? נסע נס רב חנינא ונפקע מהים תחת לעקבו, שהוא מיד היה הגיע למים. אף כי מבט שתחיה כוונת רש"י להביא את דברי בהג אלא להוסיף ולא לבאר. רב כידוע אין דרכו, וזה לא דרכו. אם הוא בא להוסיף את דברי הגמרא כוונתו לבאר קושי מסוים. הוא בא כאן ליישב משהו, שאלה, למה הלך לבית המדרש? למה לא עשה את זה בחובה של עיר? וכך אומר רש"י, נסע לו נס נסתר, שנפקע לו מעיין תו לרגליו, וכבר... משום כך כבר אין לפרסם בחובה של עיר, משום שמי שרחוק לא ירצה לראות את הנס. אז מה עשה? הלך לבית המדרש, למד אותם, כי גם שם צריך לחזק. אבל הוא לא הלך לחוב ביפו. למה? כי הוא ידע שזה לא יעזור. הם יתחמקו מן ההוכחה הזאת. כי יגידו ש... היה שם, הוא ידע שיש שם מהמים, ולכן הוא לא פחד ונכנס לשם. עוד נושא, יש מקום להגיד ככה. כבר דיברו על זה, למה הגמרא מדברת על השמן והתפילה היא על המלחמה? אז יש הבדל בין שתי תקופות. בתקופה שהיינו בארץ ישראל, בזמן הבית שלי, היה לנו מלחמות של מצווה. אבל בזמן הגלות, כשישראל לא היו בדמתו, אז שם היה לנו עניינים של ציבורים כאלה. גדל וחריף כל קרן ישראל, עם חורבן ביתר, הכוח הציבורי של עם ישראל לכן נגמר, ולכן הגמרא אומרת במסכת ברכות דף ט' מיום שחרית את המקדש, אין על הקדוש ברוך הוא אלא דלת אמות של הלכה. לכן הוא שם דגש רק על השמן, כי זה הכוח שלנו, הקיומים שלנו בתורה. כמו שהגמרא אומרת במסכת סנהדרין על גלות בבל, בהשקים משה ואני, בקמטי עולם זה תלמודה של בבל. בא נציב ומסביר, לא חלילה שבאו רק להמית את ערכה של הגמרא, אלא להפך, להגדיל את ערכה, שבתוך החושך של הגלות מאיר עולם את החושכה, לימוד התורה, דה לדמות של ההלכה. עכשיו, קביעת הנס זה שמונה ימים. בשיר, בשמה עוצור, אנחנו אומרים ככה. בני בינה, ימי שמונה, קבעו שיר ורננים. בני בינה, למה דווקא בני בינה קבעו שמונה? פשוט היה נס שמונה ימים, אז זה טבעי, הייתי קבוע שמונה ימים. לא. ממש מה שכאן היה צריך משהו להתבונן, ומתוך הבנה עמוקה, הגיעו למסקנה שצריך לקבוע שמונה ימים. הנה הבית יוסף הקשה באמת, מדוע באמת נקבעו ימי חנוכה לשמונה ימים? הרי הנס היה רק שבעה ימים. כי
כי ליום אחד היה די שמן, המון תירוצים נאמרו על זה, זה אחד מהדברים הכי נפוצים, שנאמרו על זה עשרות עשרות תירוצים. אבל אני אביא כאן את התירוצים המקובלים יותר, המפורסמים. היום הראשון נקבע ליום טוב משום נס נסיעת פר השמן, זה בית יוסף. יום אחד נקבע לניצחון המלחמה, וג' שגם ניסים היה ביום הראשון שהשמן דלק ונשאר מלא, לא נתמעט כלום. ד' קבעו את ימי החנוכה כימי חינוך ומקדש חג הסוכות, ועוד תירוצים. אבל הזכרנו פה קודם את המהר"ל, המהר"ל מבאר את מספר השמונה שמסמל את האל טבעי, ניצחון הקדושה שהיא אל טבעית, נגד חוכמת יוון שהייתה טבעית. בני בינה הכירו את מעלת הנס הגדול, שזה בא ללמד אותנו את חשיבות המנורה דווקא, המנורה שזה סמל של תורה שבעל פה, חוכמת עם ישראל בעיקר, התורה שבעל פה זה הגדול שלנו. נגד ההלניזם, נגד יוון, ולכן כנראה זה היה בית שני, היה לנו את הניסיון הזה עם יוון, כשבחלות כתוב ספר חלות, שעיקר גדולתה של תורה שבעל פה היה בית שני, שזה היה דרכי שבית שני, לכן גם הנס היה במנורה, שמשה רבינו כשרצה להתעמק בתורה שבעל פה היה מתמנה במנורה. השמונה ימים, זה כאן שדי בני השמונה ימים, מה כאן העניין השמונה, ללמד אותנו את האל-טבעי, את התורה שהיא, מה שאמרה לי תשקודם, זה תוספת כאן.